זקוק למשכנתה? זקוק להלוואה לבנייה, לשיפוצים או כל מטרה אחרת? אל תהיה פרייר. לרוץ מבנק אחד לשני, לשלישי ולרביעי. לרוץ לעורך דין, לשמאי, לעירייה, לטאבו. לחפש תסריטי דירה וחנייה מפה ומשם. לרוץ לרשם המשכנתאות. ואז שוב לעורך דין ושוב לשמאי ושוב לבנק. ככה בדיוק הבנק אוהב אותך. מוטש מבירוקרטיה, מבולבל ממושגים פיננסיים, חותם על הריביות שהבנקאי ממליץ ומשלם יותר. רוצה לחסוך הרבה כסף, ריצות וכאבי ראש? תהיה חכם, קח משכנתה במימון חכם. עם המומחים שידאגו למשכנתה הכי חסכונית עבורך, בדרך היעילה, הקלה והטובה ביותר. המומחים שעובדים עבורך ולא עבור הבנק ומכירים היטב את הריביות. הם אלו שידעו להתאים לך את המשכנתה הכי חסכונית עבורך. המומחים שיעשו את כל העבודה בשבילך, יתכננו עבורך את המשכנתה, ינהלו משא ומתן עם הבנקים על הריביות בשבילך, ירוצו עבורך את כל הריצות, ויגישו לך את המשכנתה הכי חסכונית במינימום מאמץ מצדך. עובדה, רק במימון חכם חוסכים בין 50,000 עד 100,000 ש"ח במשכנתה ממוצעת. מקבלים את כספי המשכנתה מהר יותר, הולכים לבנק רק פעם אחת. לחתימות ודי, מקבלים אחוזי מימון גבוהים יותר, מקבלים ביטוח משכנתה מקיף יותר במחיר זול יותר, מצליחים לאשר ב-90% גם ללווים עם עבר בעייתי, מצליחים להוציא משכנתאות גם לנכסים עם רישום בעייתי. אז תפסיקו להיות פריירים, לרוץ ולפזר כסף בשביל הבנקים, השאירו פרטים או התקשרו עוד היום וקיבעו פגישת ייעוץ ללא תשלום וללא התחייבות. מימון חכם, הדרך המהירה, היעילה והחסכונית לבית משלכם. 072-211-1105